הוא קנה אותם בזול, הן היו מלאות בחול, הוא ניגע אותם בספיר כל שעתיים. האכיל אותם מרק, שקי הוא שתק, הוא לקח אותם לסרט כל יומיים. אבל יום אחד הוא קרא, עדיין מנונה, חיפש למגפיים בארון. ובמקום שהן היו, רק ארבעים נשארו, שסיפרו לו את הכל בהיגיון. שנעליים קונים מהר, וגרביים לא חסר, אף מגפיים ומכנסיים שתמיד קונים קומפלט, קשה מאוד להשיג אותם כעת. תגידי, תגידי שאל עובר משאב אם ראה את מגפיו, רק מתוך נימוס נשמיט את התשובה. ברוך טל בכפר ועיר במצב מאוד שביר, הדיפרסיה במוחו השתוללה. כשפנה חסר עונים למדור חיפוש קרובים, התרגז עליו בקי בקבלה. נעליים קונים מהר וגרביים לא חסר, אף מגפיים ומכנסיים שתמיד קונים קומפלט, קשה מאוד להשיג אותם כאלה. שם נילד במניין, הוא גילה עקבות שלא נעשו מזמן. ופתאום בין השיחים הוא שמע שם לחשושים בזרועות בחור אחר ראה אותן. לא ידע הוא מה לעשות, אם לצרוק או רק לפרוט, מה שלא יהיה הוציא את המטפחת. בבית ההוא לצד לקף ושלף את האקלח שירה עליו כדור אחד בפחת. נעליים קונים מהר וגרביים לא חסר, אף מגפיים ומכנסיים שתמיד קונים קומפלט, קשה מאוד להשיג אותם כאלה. אז ההוא, אז ההוא אמר, הוא קיבל את הסמיכה והלך הביתה בלי לעשות חוכמות. ומאז ועד היום, גם בגשם, גם בחון, אין תבורות אצלו. יש קצת ברכות אליי שונות, אוקיי, אנחנו קצת מבוגרות, אבל קודם כל כיף לי שיש לי מגבה בדימונסטרת ומתרגשת. ורק תהיה בריאה ומאושרת לאורך כל השנים. הולדת שמח מאוד, ושתמשיכי להיות ילדה יפה ונחמדה ואהובה לכל החיים. כמו ש... רמי, כן. מה? מזל טוב ליאור. אנחנו מברכים אותה גם כן בבריאות, בכל הדברים בחיים, בכל החיים. ליאורי יקרה שלי, שתהיה לך יום הולדת מאושרת, שתהיה מאושרת, שתהיה לך שנה נהדרת, שתהיה בריאה, שתהיה לך כיף בבית ספר, עם מורה נהדרת, כולנו מאחלים, והמון בריאות והמון אושר, ואנחנו אוהבים, אני אוהב אותך בלי. לא ארוך ככה, כן. כן. שביחד נכתוב את הספר הראשון שלנו השנה, ושנמשיך לצייר ולעשות הכי הרבה שמחה בעולם. תמשיכי להיות כמו שאת. שמחה, חברה טובה, נעימה, מיוחדת.